האם זה נורא? כן! קצת נורא. זה לא נורא. לא עשית הבגדים של דוב? מתי הבגדים של דוב? שכחתי לקום בבוקר ונגמר לי החלב, לא התקשרתי לסבתא ונראה שקצת כעסה. שאלתי את הדוב, זה נורא? זה לא נורא. שאלתי את הדוב, זה נורא? זה לא נורא. שברתי ידים של דלת ונפלתי על הגב, העלבתי איזה ילד ובזבזתי מטיל זהב. שאלתי את הדוב, זה נורא? זה לא נורא. שאלתי את הדוב, זה נורא? זה לא נורא. דחפתי בטעות על כלב והוא צבח די חזק. שברתי לחבר את הרגל וזה נראה שזה ממש כאב. שאלתי את הדוב, זה נורא? זה קצת נורא. שאלתי את הדוב, זה נורא? דוב זה לא נורא. לא הלכתם, אז אני אעשה לכם שיר אחרון, מוריד. לא. מהאלבום החדש גם. לא, אבל רק צריך להיות בשקט. בעולם אחר, עם חיות אחרות, שם שיחקו מכשפות עם פרות אדומות. שורות ארנבים עם סרטים זהובים, וגם הסוסים היעקב. ובעולם הזה היה מותר ומיות לכלבלב הנחמד ולקופים שלו ולאורחים שלהם, וכל מי שביקשו עדיין אין ארוחת צהריים, ולא נראה שיש מי שיכין. אפשר לחזור לספה, לחזור לחלום, איך גם הסוסים ממש כיף, ואני מתחילה להבין את זה, וחזירו לי קצת את זה.